היי, שוב אני. הבאתי לך שוב אוכל. אם תגידי לי איפה את, זה ממש נחמד. למרות שזה לא משנה, כי אני תכף אגלה. תקשיבי, זה באמת לא יעבוד. הנה, מג'וק! ראית, לא נבהלתי. את חייבת להפסיק לעשות את זה שאת פתאום קופצת. זה מזכיר לי את אמא שלי, היא גם פתאום מגיעה כשאף אחד לא מצפה לה. היי, לא, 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 אה. שיהיה לך ל... כן. אז את עדיין לא מדברת. אוקיי, לא נורא, אז אני אדבר. לא, אין לי כלום חדש. ועכשיו, נו, את יכולה להגיד לי רק איך קוראים לך? לי קוראים יוחנן, ולך קוראים... את לא נקרא את השיר הזה? ואת... את רוצה לשמוע בדיחה? ברור שאתה לשמוע בדיחה, ולא רוצה לשמוע בדיחות. פעם אחת אני קראתי ספר ברחוב, ולצערי נתקעתי בעמוד הראשון. לא מצחיק. לא מצחיק, בדיחה אחרת. איך מדען אומר למדענית שהוא אוהב אותה? הוא מציע לה ניסויים. גדול, נכון? שזה ניסויים. עם סמך, כן? לא עם סין. סמך, סין. טוב, קל קשוח, זה בונה אופי, זה משדר, זה נותן... לא, את לא קל. קשוח, את רק שקטה. לא, שנייה אחת. אוקיי. את לא חייבת להגיד או לא להגיד לי תודה על האוכל ושהסתכנתי בשבילך, שלא סיפרתי לאף אחד שאת פה ושאת הגנבת שלקחה את כל ה... לא, שנייה, סליחה, רציתי להגיד לך שזה בסדר. זה בסדר, שגם ככה לדבר איתך יותר נעים לדבר עם רוב האנשים.